טוב, הגענו לכרטיס פופ-אפ. לפני שנה עשיתי איזה 20 כרטיסים כאלה, עם מנגנון הרבה יותר מסובך. ואז גיליתי את ההדרכה הזאת שזה הכי פשוט שבעולם. זה פשוט לא יאמן כמה זה פשוט. אז ככה, קודם כל יש לנו קארדסטוק בגודל של 12 על 4. וחורצים אותו בשש ומקפלים לחצי. כן? יש מדוגמים פה, את המדוגמים לקחתי רק שלושה. בדרך כלל, כשזה כרטיס לחוד, אז צריך ארבעה. אבל מכיוון שאני את החלק הזה מדביקה בתוך האלבום, אז מספיק שלושה. זה שניים שיהיו בפנים, וזה אחד שיהיה למעלה. כאילו בחוץ, ככה. אם יש לכם איזה דוגמה או משהו כזה, ובכלל לאורך כל האלבום, יש לכם איזה דוגמה, תקחו את זה בחשבון. וככה בחשבון. אני רוצה ככה. אני אדביק את זה עוד מעט. הדבר השני, החלק השני שצריך, זה פיסה בגודל 10 על 3.5 אינץ', חורצים ב-2.5, ב-5 וב-7.5. סטו, זה כל הסיפור. 2.5, 5, 7.5, בול. ומקפלים את זה, האמת שזה צריך להיות ככה, W. אפשר, זה יכול להיות M, אבל כשמדביקים את זה, זה צריך להיות W. אוקיי, כאן יהיו הדפים המדוגמים האלה. עוד מעט אני אגיד לכם מה המידות שלהם. והמנגנון עצמו שהופך את הכל לפופ-אפ, זה מאוד מאוד פשוט, זה נראה כאילו זה מסובך, אבל זה לא. זה דף בגודל 8 על 3.5. חורצים לאורך, הופכים ככה וחורצים לאורך, ב-1 ושלושת רבעי, אחרי זה מסמנים בשני הצדדים ב-2.25 ושלושת רבעי, או 2.25 משני הצדדים, זה לא משנה. מסמנים, רק מסמנים עם עיפרון, מעבירים עם סרגל ועם כזה, אפילו על המשטח המתרפא. מי שיש לו את הלוח חירוץ, לוח הריצה של... לא קיפול, לא חירות, צריך קוראים לזה. של מרתה, אז יש שם את המשולש הזה שגם כן אפשר להיעזר בו. וגם, זה הכל, הנה, אני אראה לכם. זה, ככה, לשני הצדדים. עכשיו, מה שעושים, זה לוקחים את זה ככה, ומקפלים את זה... ואת החלק הזה, זה מה שעושה את הקסם. זה לא משנה שזה קצת, זה לא משנה. לא משנה שזה קצת ארוך יותר. אני לא יודעת למה זה יצא ככה, אבל זה לא משנה. בתכלס לא יראו את זה. זה לא יפריע בסופו של דבר. אבל זה המנגנון. עכשיו נתחיל להרכיב אותו. הנה הדפים המדוגמים. כמו שאמרתי לכם, הבטחתי לכם. אז הגדולים זה 3 ו-3 רבעי על 5 ו-3 רבעי, אתם יכולים למדוד ולהחליט איזה גודל שאתם רוצים. והקטנים זה 2.25, רואים? אני מקווה. 2.25 על 3.25. זהו. נזיז פה את כל החמודים הקטנים. אני גם פה רוצה לעשות... את הדבר החמוד הזה. נעשה את זה צ'יק צ'ק. לא חייבים, ואפשר לשים תמונות. בכלל, המדוגמים זה אופציה שלא חייבים אותה. אם עושים אלבום שיש תמונות, אפשר להשאיר מקומות ריקים. אני אוהבת כי זה... כמובן שזה מוסיף וזה יפה. זה מהמם, אני מתה על זה.
וסליחה על הסלנג, ככה. אם אתם שומעים רעשי רקע, כי אני לא שומעת אותם, משפצים אצלנו בחוץ. יש לנו משפחה ממול שלא מפסיקים לשפץ. אנחנו גרים פה 31 שנה, אני לא חושבת שהיה תקופה של שבוע אחד שהם לא שיפצו משהו. טוב, נתחיל. בהדרכות אחרות ראיתי גם שמדביקים את זה קודם. אפשר להדביק את זה קודם ואז את הנייר ולסוף להפוך אותו לצורת, זה צריך לבוא כאן. אז אם אתם רוצים, אתם יכולים להדביק, כן, ואז כשהוא נפתח, בעצם זה ככה צריך להיות, אבל אל תדביקו את זה ככה מראש. דורותי שקט. לעשות את הדף הזה, לעשות לו משולש, אבל זה סתם מסבך, בשביל מה צריך את זה עכשיו? אז אנחנו נדביק, קודם כל נדביק. זה כזה... אני זוכרת שראיתי את ההדרכה הזאת, אמרתי, וואי, איך הסתבכתי, עד... היה נייר שלם, וכמה גזרתי, וכמה בזבוז נייר. וזה פשוט וקל. אז הנה. אני מקווה שרואים. אני ארים בשביל שתראו, אם אתם לא רואים. גם בצד השני. וברור שאפשר להדביק הכל עם מה שאתם רוצים. רצוי לא חומצי, אבל אתם יודעים. אני מתכוונת ל... או דוץ. אני אדביק כבר גם את זה. שיהיה. הפעם אני חייבת לנסות לעשות הדרכה ממש, שתראו את הידיים שלי עובדות. אוקיי. אז יש לנו פה למעשה כרטיס, ועכשיו אנחנו נדביק עליו את המנגנון. כמו שאמרתי לכם, עושים ככה, אני אראה לכם שוב. בהתחלה זה קצת קשה, אבל זה אפשרי. מאוד חשוב כאילו שזה יהיה פה בפנים. מדביקים רק את המשולש משני הצדדים. קודם בצד אחד. קודם בצד אחד. שמים אותו כמה שיותר קרוב לאמצע. לא להשתולל, אבל לא, לא, שלא יצא מהקו. אני יודעת שאני כאילו נראית לכם לא מודדת וזה, אתם רוצים, תמדדו בדיוק חצי, שזה יהיה בדיוק בחצי. הכרטיס הזה בגודל של 4, אז שזה יהיה בדיוק ב-2, אתם רואים, זה בדיוק. ואם לא, אז אפשר להזיז. וצריך להיות שזה לא יצא החוצה, כדי שאני אוכל באמת לסגור אותו. ועכשיו אני שמה... דבק גם פה, רק על המשולש, מקפלת ומהדקת, נותנת לזה זמן להתייבש. אוקיי, אז זהו, זה כאילו תכלס, זה המנגנון, אתם רואים? עכשיו אנחנו הגענו לחלק הזה. החלק הזה, אנחנו מדביקים עליו את הניירות, אתם יכולים, עדיף לפני, אני חושבת שעדיף לפני. אז אני מהר מהר אדביק עליו את הניירות. אני יודעת שאני קצת פחות מקפידה בגלל, בגלל שזה הדרכה. כשאני שמה דפים, אני מאוד משתדלת לשים צבעים נגדיים, בכוונה. כדי לתת קונטרסט בין הצבעים, שיהיה ניגודים, ניגודים, קונטרסט.
קונטרה, קונטרסט, מה שאתם רוצים. משתדלת. אתם רואים שאת הפינות אני לא מדביקה, כי אם מישהו רוצה לשים פה תמונה, כמובן שאם אתם רוצים אתם יכולים, זה לא כאילו איזה חוק, אבל ככה אפשר להכניס פה תמונה קטנה. תמיד אפשר להדביק את זה אחר כך עוד פעם אם רוצים. אני לא אוהבת לשים הרבה דבק, אני חושבת שזה מיותר. הרבה כאלה שאומרים שהם לא מסתדרות עם טאקי, בנות, קודם כל תשתמשו בזה עם הראש. אין לי שום בעיה עם דבקים אחרים, אני מאוד אוהבת לגוון ולשנות, זה פשוט נוח לי, כי זה עומד, הדבק תמיד יוצא, אני תמיד ממלאה וכיף, סבבה, מה שנוח, כל אחת מה שנוח לו. דורתי אמרה את דברה. עכשיו אני לוקחת את זה ופותחת. עכשיו יש פה טריק, אנחנו רוצים כן למדוד שזה יהיה בדיוק באמצע, זה פשוט, אני מקווה שרואים פה, זה הרי 4, אז זה צריך להיות בדיוק באמצע, צריך להיות פה קו קטן, פטפון. אני שמה את זה כאן, ועכשיו אני חייבת להראות לכם את זה. שמים דבק בשני צדדים נגדיים בלבד, לא על הכל, חס ושלום, ככה, כאן, רק בריבוע הזה שמים דבק, רק בריבוע הזה, לבדוק שזה יושב טוב ולהדביק, וצריך להיות ישר, זה בסדר שזה ישר. נכון שיש מקומות שאני רואה כרטיסים שזה קצת, זה אחרי שמתפעלים את זה, זה משתנה, אבל, ועכשיו אני מקפלת פה ואני מדביקה רק בחלק הזה, לא יותר פנימה, לא, זה היה כאן וזה כאן וזה לא נדבק, רגע שנייה. אבל זה הפטנט. טוב, ניתן לזה רגע לחזק את זה. בקטעים כאלה בדרך כלל אני, את זה אני עושה דווקא עם, איך קוראים לזה? עם דוץ. אבל אוקיי. עכשיו אני מקווה שזה, אתם רואים פה את החלק הזה שיש פה את האצבע שיורדת בפנים, זה יעזור למנגנון לזוז, אבל קודם כל שזה ידבק כמו שצריך. לא הדבקתי את זה כמו שצריך. בוא נחכה שזה ידבק כמו שצריך. ניקח כזה דקה. הפסים אז אלה ככה, הם עושים תחושה שכאילו זה עקום, אבל זה לא עקום. הייתי צריכה דף אחר, לא נורא. עכשיו יש כאן, אתם רואים את הגבעה הזאת פה, מאוד חשוב, בפעם הראשונה שאתם מקפלים את זה, אתם צריכים ללחוץ את זה מפה. אתם רואים מה אני עושה? הנה אני אראה לכם מפה ומפה, ללחוץ, וראיתם? אני אעשה את זה עוד פעם. אתם אחרי שזה מודבק טוב, כן? אתם לוחצים פה, לוחצים פה. כן? בחלק הזה. באמצע פה. והנה אתם רואים, קודם הצליח לי, ועכשיו לא. יואו, מה זה? פשלות. אתם רואים? זה חייב להיות עד פה, עד פה, עד הסוף זה חייב, הנה הנה הנה, עד החלק, עד לפה זה חייב להיות, את האצבע ממש להכניס אותה עד לפה,
אבל זה רק בהתחלה ככה, לא להתייאש, לא ללחץ. אני אראה לכם עוד פעם. הופ, אתם רואים? אני מקווה שאתם רואים. זהו, זה הפופ-אפ שלנו. אחרי זה כבר לא עושים משחקים יותר, פשוט פותחים וסוגרים וזה נפתח ונסגר. אני מקווה שרואים את זה כמו שצריך. אוקיי, עכשיו מה שנשאר לי פה זה להדביק פה דף. להדביק פה דף ולהדביק את זה אליו, ואז הופ, הופ, זה פשוט יהיה, אתם רואים? אני משתדלת כאילו שהצבעים יהיו עוקבים וזה לא יפריע. הייתי בטוחה שהכנתי דף בשביל להדביק, אבל כנראה שלא. נראה? לא. טוב, אני אחרי זה אכין דף ואני אדביק ונראה את השלבים האחרונים של האלבום, שזה כבר יהיה מודבק.